אז בעלי היקר, היום אתה חוגג יום הולדת, וזו תקופה קצת שונה ומאתגרת. אבל אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתמיד תהיה מאושר ושמח, שתהיה בריא, שיהיה לך טוב בכל מה שתעשה, שתמשיך להאמין בעצמך וללכת עם הדרך שלך. אני גאה בך על כל הדרך שאתה עושה ועל כל השנה האחרונה. זה לא מובן מאליו, זה מעורר הערצה. תמשיך להיות אבא מושלם ומדהים לשני הילדים המקסימים שלנו. תמשיך להיות בעל שאין דברים כאלה. מפרגן, אוהב, תומך, מושלם במילה אחת. אני רוצה לאחל לנו שנמשיך בדרך שלנו כמשפחה אוהבת ומלוכדת. אני שמחה שיש לי אותך ואת המשפחה שלנו. אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. אני מקווה שתהנה מהסרטון. שיקול. אבא, הרבה מזל טוב. אני מאחל לך הרבה בריאות, אושר, שתהיה מורה טוב, נמשיך להיות מורה טוב, שכולם יאהבו אותך ותמשיך בדרך שלך, אל תיתן לאף אחד לשנות שלך. הרבה אושר, שמחה, בריאות ומזל טוב עד 120. מזל טוב אבא, שתחיה עוד 120 שנה ואפילו יותר, שיהיה לך הרבה מתנות, אושר ושמחה, שיבואו לך שבילים של אושר, שיש לך לב טוב, אתה עוזר לנו. אני אוהב אותך, אתה אבא הכי מצליח בעולם, ואתה אבא שמנצח אותו. ליניב בננו היקר, מזל טוב, המון אושר ובריאות והמון אהבה. אוהבים אותך, אבא ואמא. קר, החתן הבכור שלי, מאחל לך מזל טוב ליום הולדתך, שתצליח בדרכך, שיהיה לך רק טוב, תהנה מהחיים, יהיה לך נחת מכיוון ומתמר באריאל, ושיהיה לכם הרבה הרבה טוב בחיים. אוהבת, החמה, המאמנת, אילנה. יום הולדת שמח, הרבה הפתעות שבוקים ומתנות. ביי. יניב, עד 120, מאחלים לך הרבה הרבה בריאות, אושר ונחת, ותמשיך ללמוד כמו שאתה אוהב. ביי ביי! יניב, מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה, וכל מה שתבקש שיתגשם לך. מזל טוב יניב, אוהבים אותך. יניבוש המגניבוש, מזל טוב ליום הולדתך, מאחלים לך בריאות, אושר, שמחה, נחת, אוהבים אותך מאוד, תמשיך להיות בעלת זהב, ומאחלת לך פרנסה טובה, שבעזרת השם השנה תהיה לך השנה מצוינת, עם כל מה שתבחר לעשות שיתגשם. למרות שאתה צעיר ממני בשלושה שבועות, אני עדיין יותר צעירה ממך, גם ברוחי, גם בנפשי וגם במראי. מצטרף לברכות, עד 120, תמשיך להיות טוב לב כמו שאתה. כל הטוב שבעולם, אריכות ימים, פרנסה טובה. כל מה שתרצה שיהיה לך, רק טוב, אמן. אוהבים אותך מאוד, יניבוש. מאוד מאוד. אחלה גבר. Happy birthday to you. נשתה את הכוסית שלך. Happy birthday to you. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב, יניב, הרבה אושר, הרבה שמחה. שיהיה לך היום הכי כיפי. אנחנו אוהבות אותך. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. תגידי מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב, עד 120, מולדת 43 בצל הקורונה, מאחל לך רק בריאות, שמור על עצמך, על המשפחה, תגשים את כל משאלותיך ודברים טובים. יניב, מזל טוב, עד 120, נועם ישמור אותך, היי לך טוב, היי לך 120 שנה. אמן. אלוהים ישמור אותך. אנחנו אוהבים אותך. יניב, מזל טוב, עד 120 לרגל יום הולדתך. מאחל לך המון בריאות ואושר, המון נחת מהמשפחה. כל שתבקש, בריאי ונאמר אמן. יניב, חתני היקר. הרבה בריאות. מזל טוב, הרבה בריאות. הרבה
הרבה בריאות איתנה. הנושא בשפע שיהיה לך, הצלחה בהמשך דרכך, כל מה שתעשה, שתצליח. ותהיה בעל טוב לביתי, ואבא טוב לנכדיי. מאחל לך חמחה. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, יניב. הים של ברכות, אהבה, מאחלת לך ולסיוון להמשך חיים מאושרים, שהבית שלכם יהיה תמיד פתוח ושמח ומאושר, ושתמשיכו לחיות חיים כאלה מאושרים וטובים ביחד, וגם הילדים, וכל שתבקש לו יהי אחי. Happy birthday, I love you. Happy birthday, Yaniv. I love you and miss you. I hope to see you soon so we can mess around. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. האיש והמדעים, אנחנו שמענו, שיש לך יום הולדת. אז ציפור קטנה לחשה לנו שיש לך יום הולדת. ואנחנו ככה עם משבר הקורונה ויום השואה, אבל אין כמו כמה מילים שאנחנו נאחל לך. מה אתה רוצה לאחל? אושר באלף ובאלף. וואו, מה עוד? בריאות, הצלחה. חלפו הרבה. אז אני אאחל לך שתגשים את כל החלומות שלך, שתצליח בהוראה, שתהיה מורה טוב לתלמידים שלך, כי כמו שזה נראה הם זקוקים למורים טובים. ווואלה, נחת מהאישה, נחת מהילדים, נראה לי ככה נגן שלי ברקע, עושה לי כל אותו רקע. אז אנחנו רק מתגעגעים לחגוג יום הולדת בצנעה, וכשנשתחרר מהסגר באופן מלא נחגוג ביחד. הכי נחגוגה. יפה. אנחנו יודעים לאיפה. מה הולדת? עד עד יום הולדת הבא הוא ילמד את התלמיד, אבל עכשיו אנחנו ננסה. אז אנחנו נשאיר לך. היום יום הולדת, היום יום הולדת. ויאללה בלגן, ביי. מזלת שיהיה לך הרבה מתנה וכל מה שתרצה תצליח. יניב, אני אעשה לך טס. Happy birthday, my dear uncle. That you'll always be happy and healthy, and that you continue to be the amazing father and husband that I know that you are, and always continue to learn and get better with your English, and I love you so much, and I wish you all the best, and happy, happy, happy birthday. I'm Evan Sweet. Yom yom uledet, yom yom uledet, yom yom uledet. ואני היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. ואני יום הולדת שמח, אתה מקסים, אתה אהוב, אתה חתיך, שכל משאלות לבך יתגשמו, בעזרת השם שתמצא עבודה שמתאימה לכישורים שלך, ולכם פרנסה טובה, זוגיות מלאת אהבה, וכל מה שאתה רוצה. I love you. Yom yom uledet, yom yom uledet, yom yom uledet le'ali. Amon mazal tov ve'ya. Osher briyut, simcha ve'aha. Va la'asot yeshika ba'avir. Hayom ani. עוד 120, שיהיה לך אושר, בריאות, הצלחה, תמשיך להיות בן אדם טוב כמו שאתה, שאוהב לעזור, תהנה מהם הולדת שלך. נו, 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 נו
מזל טוב יני! בגן העדן של ילדות אשר היה בוריה הייתי חלק מהנון היום אני בוריה בגן העדן של ילדות אשר היה